המפגש הבא שתראו היה קשה לצפות את מה שיקרה בו. הזמן, שעה אחרי תחילת הפסקת האש, המקום, גבול לבנון. מצד אחד, אלוף פיקוד הצפון אודי אדם, מולו לוחמי שריון במילואים. הם מעלים טענות קשות, גם לא, יש בטן מלאה. את התיעוד הזה מבין ניר דבורי. חבר'ה, שלום לכם. 9 בבוקר, אנחנו כבר שעה בתוך הפסקת האש. אלוף פיקוד הצפון נפגש עם לוחמי שריון במילואים, שיצאו מלבנון לאחר ימים ארוכים של לחימה. אנחנו עומדים היום בהפסקת אש מ-8 כזה, שיש בה הרבה מאוד חורים, אבל אם אני מסתכל ככה על ההסכם שהשיגו, שיש הבדל גדול בין הסכם לבין היכולת לממש אותו, אז הוא הסכם טוב. הימים הקרובים, אני אומר את זה לכם, כי בסוף אתם לוחצים על ההדק, הם מאוד קריטיים. עזבו את מלחמות הגנרלים ומלחמות הפוליטיקאים. אני מהזווית שלי כחייל אליכם, אני חושב שיש פה ניצחון צבאי, צריך להגיד את זה. הייתה פה, במושגים שלי, דיוויזיית קומנדו איראנית. חיילים מאופקים נזהרים לא לשחק לידי הצד השני, אבל מה שחוו כאן בחודש של לחימה כבר שורף אותם מבפנים. כשאני מדבר על הכישלונות, זה אותם מילואימניקים הרוגים מאש כוחותינו, מהחוסר תיאום שטנק נכנס לגזרה ולא יודע מי נמצא בבית הזה ויורה פגז בגלל שהוא זיהה כוחות נעים בבית. אז בסך הכל נפגעו הרבה כלים, אבל כשעושים את כל הסטטיסטיקה מול מה היה או מה עכשיו יש בתוך לבנון למול מה שנפגע, אז המצב הוא בסדר. אם יש הערכה כמה חיילי חיזבאללה נהרגו, או מחבלי חיזבאללה, לא משנה הטרמינולוגיה כרגע? הם לא חיילים, הם חיילים, אבל הם מחבלים בעינינו. בסדר. 2. אנחנו ראינו... תחשוב על זה אפילו. הם מקצועיים, ויש להם כלי נשק חדשים, ולנו יש את הטנקים האלה שכבר 10 שנים לא עשו להם שום שיפור, והמשימה שלהם ברורה, והמשימה שלהם זה לתקוע אותנו, והם יודעים לעשות את זה יפה מאוד. אל תגיד שהם לא חיילים, הם חיילים, הם האויב שלך. ואתה אומר שהם לא חיילים, אז אתה גם שולח משימות, כאילו הם לא עומדות מול חיילים. וככה זה נראה. בוא נשמור על תרבות דיון. תרבות דיון, אחלה. הם מחבלים. אוקיי. תוכניות אחת לאחת שעשינו, שהתאמנו עליהן שנה, בזכות צה"ל שהתכונן כמו שצריך, עשינו. רק השאלה, למה לא עשינו את זה בזמן? לא קיבלו את כל המהלך שהפיקוד הציע, ודרך אגב זה לגיטימי, אז זה היה בעיניכם מאוחר מדי. לא מאוחר מדי, זה לא נכון, מאוחר. כי אני סברתי שצריך לאגור את הכוח, לאסוף אותו ולהטיל אותו. וללכת על התוכנית המקסימלית, וממנה תמיד אפשר לרדת. זה דברים שאנחנו נצטרך לתחקר ברמות יותר גבוהות. מעדויות שאספנו מצטיירת תמונה מדאיגה. הטנקים אינם מוגנים מספיק ונפגעו קשות. הפעלת הכוח, אומרים הלוחמים, לא התאימה לשטח הלבנוני, הזהרנו זאת כבר באימונים. נכנסנו למערכה מהר מדי ללא הכנה. ההמצאה שאנחנו נמצאנו, דיברנו בהתחלה משהו שלדעתי הוא בכלל הזוי, על 2 טנקים עם איזה 4 חיילי חי"ר שיוצאים למשימה של שבועיים. ככה היה באימונים, עשינו תרגיל... לא היה לכם כל כך הרבה זמן להתאמן. זה המזל. לכן לא עלו הלקחים האלה, אבל פה כשאתה 2 טנקים, אתה לא עושה את האנשים מתעלפים. אתה משתלט, אחרי זה אתה מתחיל לנקות, זה היה הרעיון. הבעיה היא שכל פעם קיבלנו קווים אחרים להשתלטות, אז עזבו, זה לא בעיה שלכם. לפני חצי שנה הם אומרים לנו, מחקו למעשה תקציבית את יכולת הלחימה הקרקעית של פיקוד הצפון. שלא יתפלא עכשיו מישהו בדרג המדיני מדוע ההישגים מעטים. אנחנו מזהים פער בחיילי המילואים, זה לא לעכשיו, זה להבא, בעיקר בחרמש ובתצפית, אמצעי תצפית, בין חיילי המילואים לבין חיילי החי"ר, שבמלחמה מסוג הזה היא אקוטית וקריטית. מדברים פה במונחים של יום הכיפורים של הפעלת הכוח. אני חושב שזה מוגזם לגמרי. אין פה שום יום כיפורים של הפעלת כוח. היה פה יום כיפורים של הפעלת כוח, הם לא היו שורדים. הם שרדו, הם נכנסו, הם נלחמו. יכול להיות שהמהירות שהכניסו אותם לתוך המלחמה הזו היא גבוהה מדי. צריך לבדוק את זה. ומה עכשיו? מה עושים אם מזהים מחבלים בשטח? איך צריך לנהוג? נניח אתם רואים קבוצה של חיזבאללה עולה על משאית ובורחת. מה עושים? תנו להם לברוח, כרגע. חשוב להם להדגיש שיש ללחימה גם הצלחות. לדבריהם, מספר הנפגעים בקרב החיזבאללה לימד את הארגון לקח חשוב.
שלא משתלם להפעיל כוח נגד ישראל, יש לכך מחיר כבד, אבל יש כאן גם שאלות קשות על התנהלות המפקדים, על הכנת הכוחות, על המשימות אליהן נשלחו. מבחינתם שום דבר עוד לא נגמר, בכל רגע הם יכולים למצוא את עצמם שוב בלבנון. עוד הרבה שאלות קשות שנותרו פתוחות. אהודי ארי, עכשיו אליך ואל